אנחנו בפרשת ויצא. ויצא יעקב מבאר שבע וילך הרמה. באר שבע זה מקום טוב. מישהו היה פעם באר שבע? כן, מקום מצוין. חרנה, המילה חרנה מזכירה לנו את המילה חרון אף. ממקום טוב למקום של חרון אף. חרון אף זה כעסים. עכשיו יעקב אבינו נאלץ, בגלל שאחיו רדף אותו, נאלץ לעזוב את המקום המתוק הזה שנקרא באר שבע, ללכת לחרנה. זה לא פשוט. בכל זאת, בוא נראה מה רש"י אומר, ויצא. מה זה? ויצא, אומר רש"י, לא היה צריך לכתוב אלא וילך יעקב חרנה. מה זה ויצא? מה זה היציאה הזו? למה הזכיר יציאתו? אלא מגיד שיציאת צדיק מן המקום עושה רושם. מדוע שבזמן שהצדיק בעיר, הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. יצא משם, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. וכן, ותצא מן המקום האמור בנעמי ורות, גם הם יצאו משם. אני רוצה להסביר. יש מה שנקרא איכות חיים. איכות חיים. אנשים חושבים שאיכות חיים זה דשא, בריכה, כל הדברים מהסוג הזה. בא רש"י ואומר, לא, מה פתאום? האור שבמקום, זה מתחיל לא מהדברים החיצוניים, אלא זה מתחיל ממי? אם יש שם הצדיק. הצדיק הוא מאיר את המקום. נותן ערך למקום, חשיבות למקום. אותו דבר גם מבחינה לאומית. ארץ ישראל, כשלא היינו כאן, לא היינו בארץ, היה חושך כאן. שממה וכל זה. בא הצדיק, מי זה הצדיק? עם ישראל צדיק, עמך ישראל, כולם צדיקים. איזה אור הופיע בארץ ישראל כשעם ישראל חזר לארץ ישראל. שמתם לב, מי ששם לב? כן. כל הכבוד. למה אני... היום התרגלנו לאור, אז אנחנו כבר לא מרגישים. בשעתו, לפני שנים רבות, כשהתחיל הנושא של יישוב ישע, מה שהיה שומרון, אז היה אחד היישובים הראשונים בשומרון, שישבו, זה היה סבסטיה, קרוב לזה. זה היה מקום על יד שכם. ונסענו שם למקום הזה, בלילה. מירושלים עד סבסטיה, לא היה נקודת אור. לא היה אור, ממש לא היה אור. חושך, חושך. הכפרים הערביים עוד לא היו מוארים, לא היה להם חשמל. היום אני נוסע לילדים שלי שגרים באיתמר, במקומות מהסוג הזה, לאורך כל הדרך, תרתי משמע, גם אור פיזי, אבל גם אור... זה ברמה הלאומית. חזרנו לשומרון, הכל אורות, אורות. גם אור רוחני, גם אור כזה. אז ידעו שמי שנותן את האיכות למקום, זה לא דווקא הדברים החיצוניים, אלא זה הצדיק ששם הוא מאיר את המקום. באר שבע עם יעקב מוארת. יעקב יצא מבאר שבע, זה חושך היה. היום שמתי לב שיעקב חזר לבאר שבע. איך אני יודע? אני היום נוסע לבאר שבע, אני לא יודע איפה היא מתחילה, אני לא יודע איפה היא נגמרת. והיום עיר גדולה התפשטת להם. בשנות אחרי הקמת המדינה, אחרי כמה שנים אחרי נסעתי לבאר שבע. אז היה שם רחוב אחד בסך הכל, ושום דבר לא היה.
היו כמה בתים ערבים, הם מתים לנפול. האור חזר, יעקב חזר. הוא בר לחור רואי, אני יודע. לא, היה בבר מלכה. ירידה לצורך עלייה. הוא צריך, יעקב צריך לדעת, הוא צריך להביא 12 ילדים. זה לא פשוט להביא 12 ילדים. איפה מביאים את הילדים האלה? לא פחות ולא יותר בחרן. למה? למה שלא ילך ישר לירושלים ויביא 12 ילדים בירושלים? למה? הדבר הזה לא רק אצל יעקב, גם אברהם אבינו. איפה הוא נולד? בחרן, באור כשדים. זאת אומרת, גם לא רחוק מ... איפה עם ישראל נולד? במצרים. כן, זה לתקן את המקום הנמוך ביותר. אז הירידה היא לצורך עלייה, לעלות. וחוץ מזה, כשאדם מגיע לדבר מתוך קושי למשהו אחר לגמרי, משהו מגיע בקלות אל הדברים. זה לא פשוט, לא חוכמה שיהיה בירושלים ללמוד בישיבה. בר מלכה! זה... זה משהו! זה מובן, לא הבנת, אתה לא נורא. יש לך שנים טובים. אנחנו באים לתקן את המקומות הנמוכים, לא רק את המקומות הנחמדים. אשרינו מה טוב חלקנו. אנחנו באמת צריכים ככה תמיד ללמד זכות על הדורות שהיו. למה? כי הדורות שהיו, הם סבלו, הם עברו, מה לא עברו? 2000 שנות גלות, שואה, כל הדברים האלה. ושרדו, והחזיקו מעמד בכל הדברים האלה. וזה, בזכות זה אנחנו כאן היום. זה לא במקרה אנחנו כאן. אז זה נקרא ירידה לצורך עלייה. לכן גם במעשה בראשית כתוב, והארץ הייתה טוב עבור חושר פני תהום. ואחרי זה מה כתוב? ויאמר אלוקים יהיה אור. אז למה צריך את הטוב עבור הזה? נלך ישר אל האור, נכון? אני יכול להתחיל כבר עם האור. יש הבדל בין אור שבא מתוך תור ואור, ובין אור שבא ככה בחינם, בלי...